גם בתוך התקפת הדמים הנערכת עלינו זה חדשים. אנו מושיטים יד שלום ושכנות טובה לכל המדינות השכנות וימיהן. למדנו מן ההיסטוריה, אדוני הנשיא, כי המלחמה היא נמנעת, השלום הוא בלתי נמנע. שלום רב. דוד בן גוריון קבע כי קיומה של ישראל תלוי הן בכוחה והן בצדקתה. אנחנו מצויים כ3 חודשים לאחר אסון השביעי באוקטובר, במהלך מלחמה קשה שהעתיד שלה לוטה בערפל, כאשר היא מובלת על ידי ממשלה כושלת ללא שום תכלית מדינית ביטחונית אמיתית, כאשר מולה אין אופוזיציה ללא שום תוכנית מדינית ביטחונית. והדברים האלה ממשיכים את מה שראינו בשנים האחרונות, כאשר יש ממשלה שמובילה קו לעומתי, קו קיצוני, ומולה אופוזיציה רפה ללא שום אג'נדה מקורית רצינית מלבד השארת הקיים. והזמנים האלה, שהם זמנים קיומיים חשובים מאין כמותם לישראל, דורשים פריצת דרך. הם דורשים תכלית, הם דורשים מטרה אחרת ממה שאנחנו רואים. מטרה שתביא תקווה. התשובה עומדת על היסודות, גם ובעיקר במשבר הזה, שהוא מצד אחד משבר קיומי ומצד שני הזדמנות גדולה לפריצת דרך פנימית וחיצונית ולשינוי דיסקט. והפריצת דרך הזו ושינוי הדיסקט הזה עומדים בעיקר על שניים. הם עומדים על כך שמול אג'נדת הכוח, כוח והשום כלום מולה, כן, עוברים לאג'נדה של כוח וצדק גם יחד. על פי חזונו של דוד בן גוריון, לפיו קיומה של ישראל תלוי הן בכוחה והן בצדקתה. מדינת ישראל תהא מושתתת על יסודות החירות, הצדק והשלום לאור חזונם של נביאי ישראל. התוכנית שאני אציג בפניכם, שהיא למעשה תוכנית מרשל ישראלית, היא למעשה תוכנית לעזה חופשית ודמוקרטית, היא תוכנית שיסודה בהצעה שהעליתי עוד בימי האינתיפאדה השנייה בשנת 2002, כפי שתראו גם בשנת 2014 במהלך צוק איתן. ועכשיו כשאנחנו נמצאים במהלך המלחמה, שכרגע אין לה שום תכלית מדינית ביטחונית אמיתית ליום שאחרי, אני מעלה שוב את אותה הצעה בשינויים מחויבים, את תוכנית מרשל הישראלית לעזה חופשית ודמוקרטית. ראשית דבר ועניין, ישראל תפעל להפרדה מוחלטת בין ההנהגה הפושעת, החמאסניקית, הטרוריסטית וכדומה, לבין העם העזתי. כל אותם רעיונות טבעיים שאנחנו שומעים הן מהשלטון והן ממלכי הפנחה של השלטון, לפיו החמאס והעם העזתי חד הם רעיונות שמסכנים את קיומה של ישראל ולא מובילים כאן לשום תקווה אלא למלחמת חורמה של הכל בכל. אתם יודעים, כשנכנסים מלחמה אף פעם לא יודעים איך יצאו ממנה. כמו כן התוכנית נשענת על הפרדה בשלב זה בין עזה לבין הרשות הפלסטינית באיו"ש, בהקבלה לאותה הפרדה בגרמניה, בין מזרח גרמניה למערב גרמניה וכדומה. תוכנית מרשל הישראלית תעשה בשיתוף ישיר עם המעצמות הדמוקרטיות, ואנחנו מציעים את ארצות הברית, את בריטניה ואת גרמניה או צרפת, יכול להיות שבעדיפות לגרמניה גם מבחינה סמלית, ובשיתוף עקיף עם מדינות ערב המתונות. והתוכנית הזאת היא האינטרס הקיומי של ישראל, והיא האינטרס הקיומי גם של מדינות ערב המתונות וגם של העולם כולו, מפני שמהמלחמה הזאת, מלחמת החורמה הזאת, שיכולה להתפתח למלחמה אזורית וגם למלחמה מעבר לאזורית, טמון סיכון רב, וכפי שאמרתי גם, תמונה הזדמנות יוצאת מן הכלל לשינוי אמיתי, לשינוי רציני, לשינוי דיסקט, מכוח כוח תרדוף לכוח וצדק גם יחד. על פי התוכנית שלנו, יש לחלק את רצועת עזה בין השותפים הישירים, כאשר המנדט יינתן להם להפוך את עזה מהאזור הכושל ביותר בעולם, מאזור דיקטטורי, פונדמנטליסטי וכדומה, לאזור פורח של מדינה חופשית ודמוקרטית. כאשר ישראל תשלוט הן בציר פילדלפי, הן ברצועת ביטחון, כמובן שעזה תפורז לחלוטין, כן? אבל המאמץ לשינוי הזה לא יעשה רק על ידי ישראל, אלא הוא יעשה בשיתוף פעולה עם המעצמות המובילות בעולם המערבי. ואני אגע כמובן להתנגדויות רציניות שיכולות להיות למה שאני אומר כרגע, בכל ההיבטים לקראת סיום הצגת התוכנית הזאת. ונושא ההשקעות הכלכליות המסיביות
לקראת עזה החופשית והדמוקרטית יעשה לא רק על ידי המעצמות המשותפות, אלא גם ואולי בעיקר על ידי השותפות העקיפות, על ידי מדינות ערב המתונות. וההשקעות האלה לא תעשינה בעיקר של בעלי הון מול בעלי הון, אלא מתוך דגש על המעמדות הנמוכים והבינוניים ברצועת עזה, שהם בעיקר המעמד הנמוך שם, שהוא רוב רובו של העם שם. מפני שהפיתוח הכלכלי אמור קודם כל להתבצע אל מול רוב רובו המוחלט של העם העזתי. וכפי שאמרתי קודם לכן, זה אינטרס לא רק של ישראל, זה אינטרס קודם כל של אנשי עזה, וזה ודאי אינטרס של מדינות ערב המתונות, הן מבחינה פנימית והן מבחינה חיצונית, וודאי של העולם כולו. וההשקעות הכלכליות האלה תעשינה מתוך שתי תכליות. התכלית אחת היא לשקם את רוב רובו המוחלט של העם ברצועת עזה, והתכלית השנייה היא גם לרווחים, לאלה שמשקיעים. והאינטרס המשותף הזה הוא לא רק אינטרס שייתכן, הוא אינטרס חיוני שיכול וראוי להתבצע. נורדאו מתאר ניסוי מדעי של מדען גרמני שמכניס לאקווריום דג טורף ודג לא טורף. דג שהוא טרף למעשה. והדג הטורף בולע את הדג הקטן. הוא עושה את זה עוד פעם, אותו דבר. ואז הוא שם חוצץ, קיר זכוכית, באמצע האקווריום. מצד אחד יש את הדג הטורף, מהצד השני, את הדג הטרף, את הטרף שלו. ובן הדג הטורף רואה את הטרף מבעד לזכוכית, מסתער על הזכוכית, פוחס את אפו, מסתובב עוד פעם, עושה את זה עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, עד שהוא מפסיק. ואז המדען מוציא את קיר הזכוכית, והדג הטורף נשאר בצד שלו, והדג הקטן נשאר גם הוא בצד שלו. ואנחנו באים ואומרים לממשלה הזאת, ולהן אופוזיציה, כאן בשדרות, למי שומע אותנו כאן, ובשידור חי באתר אני ואתה מפלגת העם הישראלית, כן? החוסן האזרחי של תושבי שדרות ועוטף עזה מתחיל בפתרון בעיית עזה. משם זה מתחיל. אבל הממשלה הזאת, במשך, והקודמת שלה, במשך למעלה מ9 שנים, לא עשתה שום דבר בעניין הזה. כלום. פשוט שום דבר. שום דבר. סבב ועוד סבב, בלי שום תכלית, בלי שום מטרה אמיתית, שוב ושוב, שמנציחים את הבעיה, מנציחים את המצב, וזאת בעיה לא רק של שדרות, זו בעיה של כל הארץ, במיוחד של החבר'ה שגרים כאן. ואותה תוכנית מרשל ישראלית, שהיא יוזמה ישראלית, לא שאנחנו נגררים אחרי אחרים, אלא שאנחנו אלה שיוזמים, התוכנית הזאת היא גם הזדמנות וגם אינטרס, הן פנימי, הן חיצוני, הן כלכלי, למדינות המערב וגם למדינות ערב המתונות. אנחנו יכולים, יש לנו אתגר גדול ויש לנו הזדמנות גדולה. האתגר הגדול היה ונשאר האיום האיראני, כי הוא איום קיומי. ואנחנו צריכים לעשות הכל, ואני אעשה הכל, כדי למנוע מהאיום הזה להתממש. זה דבר ראשון. מנגד האיום הזה מייצר הזדמנות. והוא יצר את ההזדמנות הזאת, שנקראת הסכמי אברהם. משום שיצאנו מהדוקטרינה האבסורדית הזאת, שאנחנו צריכים לעבור דרך הפלסטינים שרוצים בהשמדתנו לקבל את הסכמתם להסכם שיביא אותנו לסף השמדה כדי שנוכל לפרוץ לעולם הערבי. העולם הערבי מתעניין בפלסטינים בערך כמו מה שהשתנה זה שבמקום לחשוב שהשלום עובר דרך רמאללה, אני הבהרתי שהשלום עוקף את רמאללה. ושאותה אג'נדה של מר נתניהו, שלפיה השיתוף פעולה עם מדינות ערב המתונות יעשה באמצעות המאבק מול איראן, תוך הזנחת הסכסוך הישראלי-פלסטיני, ואף שימון ומימון של אותם גורמים שרוצים להנציח את הסכסוך ורוצים גם להשמיד את ישראל, אותה קונספציה שערורייתית של מר נתניהו, שאנחנו היינו המפלגה היחידה שהתנגדה לה, תבדקו אותי, המפלגה היחידה שהתנגדה לה, הן בשידורים, הן בשידורי בחירות וכדומה, אותה קונספציה מקבלת עכשיו שוב את המענה הרציני, את המענה שמוביל לתקווה לשינוי אחר לחלוטין מול אותה שגיאה קטסטרופלית שהובילה לאסון הנורא של 7 באוקטובר. ובכן, המנדט של המדינות השותפות באופן ישיר ברצועת עזה יהיה להקמת עזה חופשית ודמוקרטית.
החמאס וכל ארגוני הטרור יוצאו כמובן מחוץ לחוק. תכונן מערכת חינוך בעזה לחופש, דמוקרטיה ושלום עם ישראל ובכלל. שלב ראשון, וכאשר מן הסתם חלק ניכר מהאוכלוסייה העזתית, בוודאי אחרי כל כך הרבה שנים, מצוי באותו חינוך של החמאס, או מפחד מאותם גורמים שוודאי עוד איכשהו נשארו שם לפני שהם יועלמו, כן? על פי חוק ועל פי כוח, כן? הרי שיעשה גם באמצעות אזרחים ישראלים, דרוזים וערבים שיקבלו מפתחות כדי לשנות מעיקרו הן את החינוך, הן את צורת השלטון והן את צורת המחשבה של התושבים העזתיים כלפי ישראל ובכלל. במקביל יש לפעול לחידוש ולתיקון הסכמי אוסלו מול הרשות הפלסטינית, גם כתוצאה מכך שהסכסוך הישראלי-פלסטיני הוזנח על ידי כל ממשלות ישראל ב-15 השנים האחרונות. חלק מהן לא רק הוזנח, אלא אף העצימו את הגורמים הקיצוניים, הן ברשות והן בעזה. חלק מהם אמרו, טוב, בזה אנחנו לא נוגעים, כי זה יפרק לנו ממשלה וכדומה. ובכן, יעשה כעת תיקון של הסכמי אוסלו. והתיקון יעשה באמצעות כך שראשית, כל גורמי החמאס וארגוני הטרור יוצאו מחוץ לחוק במסגרת הרשות הפלסטינית. ישראל מעולם לא הסכימה במסגרת הסכמי אוסלו שהרשות הפלסטינית תהיה רשות שבה ישנם גורמי טרור שמעוניינים בהשמדתה של מדינת ישראל. ועל כן, אותה טעות של שנת 2006, שגם מולה עמדנו, כן? אותה טעות של שנת 2006, שלפיה החמאס וארגוני הטרור הפכו לחלק מהמערכת הפוליטית הפלסטינית, אותה טעות תעקר משורש. כמו כן תועלה דרישה חד משמעית שלפיה מערכת החינוך הפלסטינית תהיה מערכת חינוך שתעודד הן חופש, הן דמוקרטיה והן שלום, ולא תעודד טרור. ובד בבד כמובן יאסר על הרשות הפלסטינית לממן את המחבלים שפשעו באזרחי ישראל. אנחנו מכירים את האג'נדה שלפיה מדובר מבחינתם בלוחמי חופש. אין לוחמי חופש שתופחים באזרחים באורח מכוון. אין דבר כזה יותר. לא ברשות הפלסטינית באיו"ש ולא ברצועת עזה החופשית והדמוקרטית. ישראל והמעצמות המשותפות תקמנה טריבונלים ברצועת עזה, יכול להיות בח'אן יונס, יכול להיות ברפיח, לשפוט את פושעי השביעי באוקטובר, לשפוט את ראשי ארגוני הטרור ואת אלה שהשתתפו בטבח, באונס, בכל הדברים הנוראים שהם עשו. הטריבונלים האלה יהיו מקבילים לטריבונלים שהוקמו במשפטי נירנברג בגרמניה. וכעת אני אדרש לטיעונים שעשויים להיות כנגד התוכנית שאני העליתי כאן מטעם מפלגת אני ואתה. טיעון ראשון הוא שאצל המוסלמים אין דבר כזה דמוקרטיה. אצלם זה חמולות, זה לא ב-DNA שלהם וכדומה וכדומה. זה טיעון גזעני מטופש שלא מסתדר עם המציאות. ראשית, ישנן מדינות מוסלמיות שהן מדינות דמוקרטיות. המדינה המוסלמית הגדולה ביותר, אינדונזיה, עם כ-200 מיליון איש, היא מדינה דמוקרטית. וישנן עוד מדינות דמוקרטיות. שנית, נייר הלקמוס המרכזי נגד הטיעון הזה הוא האזרחים הערבים ישראלים. האזרחים הערבים ישראלים שהם רובם ככולם אזרחים יוצאים מן הכלל בתוך מהות דמוקרטית, משתתפים במשחק הדמוקרטי, ואני לא אגע כרגע למהותה החופשית שוויונית של הדמוקרטיה הישראלית. בוא נניח לזה בשלב זה, כן? כי גם פה יש לא רק דבר אחד או שניים לתקן. טיעון שני הוא שאין שום סיבה כלכלית למעצמות להשקיע ברצועת עזה. זה לא גרמניה, זה לא יפן עם המסורות שלהם, כן, של מדינות רבות ותק ושנים ועם יכולות העבודה שלהם וכדומה. טוב, זה טיעון שאפשר להפריך אותו די בקלות, מפני שרצועת עזה היא היום אחד האזורים הכושלים והעניים ביותר בעולם והעמוקים ביותר בעולם. ולכן כוח העבודה ברצועת עזה הוא אחד מכוחות העבודה הזולים ביותר בעולם. ומעבר לזה, יש אינטרס חד משמעי, כפי שאמרתי קודם לכן, הן פנימית, הן חיצונית, והן כלכלית, הן למדינות האזור והן למדינות העולם, לפתור את הבעיה המדממת הזאת שעלולה להתפתח ממורסה נקודתית כביכול למשהו הרבה יותר גדול שיסכן הן את האזור והן את מה שמעבר לו. הטיעון השלישי הוא שהלך הרוח הישראלי הפנימי כבר הרבה שנים ובמיוחד לאחר 7 באוקטובר הוא הלך רוח לאומני, הוא הלך רוח קיצוני שלא יאפשר את התוכנית הזאת. ובכן אני רוצה לומר לכם שמכיוון שמול הלאומנות והקיצוניות עד היום מה שעמד לציבור זה שום כלום, כן? שום דבר לשום מקום, כן? אז ראינו את התוצאות, זה דבר ראשון. דבר שני, אני מבקש להידרש לאמרתו של בן גוריון. בן גוריון אמר,
אני לא יודע מה העם רוצה, אבל אני איאבק על מה שאני סבור שראוי למען העם. ומנהיגות לא הולכת אחרי מציאות, לא נגררת אחרי מציאות, אלא משנה את המציאות. ובכן, השיקום במסגרת תוכנית מרשל הישראלית, הן של רצועת עזה והן גם לגבי מה שקורה ביהודה ושומרון, יעשה בד בבד עם מפגשים יזומים, בעיקר בין אנשי המעמדות הנמוכים והבינוניים כאן ושם, בין הרופאים, בין העובדים הסוציאליים, בין המורים, בין עורכי הדין וכדומה, לא מתוך אדנות, אלא כדי להתחיל יחסים אחרים, יחסי אמון אחרים, והדברים האלה יעשו תוך דחיפה של השלטון בישראל. בד בבד יעשו גם מגעים עם בעלי הון מכאן, בעלי הון משם וכדומה, אבל העיקר לא יהיה בעלי ההון כפי שהיה בזמנו, אלא העיקר יהיה עם מול עם. תוכנית מרשל הישראלית של אני ואתה היא תוכנית שמוצגת כאן בקווים כלליים, והיא תוכנית שקוראת לדיון, היא תוכנית שקוראת לוויכוח, היא תוכנית שקוראת לליבון, והיא התוכנית האמיתית הרצינית היחידה שמוצגת כאן, שמובילה לתקווה, שמובילה לתכלית, הן לעם בישראל, הן לעם הפלסטיני, הן לעם האזור והן בכלל. ולסיום, יש שוב להידרש, הן ממרתו של בן גוריון, לפיה קיומה של ישראל תלוי הן בכוחה והן בצדקתה, ולדבריו של מנחם בגין, לפיהם המלחמה היא נמנעת, השלום הוא בלתי נמנע. מדינת ישראל תהא מושתתת על יסודות החירות, הצדק והשלום לאור חזונם של נביאי ישראל. גם בתוך התקפת הדמים הנערכת עלינו זה חדשים, אנו מושיטים יד שלום ושכנות טובה לכל המדינות השכנות וימיהן. למדנו מן ההיסטוריה, אדוני הנשיא, כי המלחמה היא נמנעת, השלום הוא בלתי נמנע.